זיגי ניגן סיטר, נהנה מאוד עם דוד ונילי, עכבישים בחלל, מנגן לו בשמאל, מעבר להר. פתאום חשוב של כן, אנחנו זיגי בנד. זיגי שר אמת, לבן סגול חלק ארוך לו, כמו חתול מיפן, מחולל חצי עין, תולה יהבן. הם השירים הכי יפים ונוצצים. אז איפה הטייגר? בזמן ששברו לנו עצמות, מתענג עם הכהל, שהקהל שלו יחזר, כמעט איתנו הכל. זיגי הימר בזמן, הם פחדו מאוד ממיסטי, ילדים הם רעים, אלוהים הוא מוכר, אלוהים הוא כוכב. הלך חזר נשאר, כן ילד מנגן סיטר, מתענג עם האגו, אבל נשאר בתוך זיכרון, כמו נביא על שטיח, שהילדים הרגו אותה, עלה הקיץ בקר. זיגי מנגן סיטר.